היי, אני איריס. אני מלווה נשים באמצע החיים במסע לשחרור סטרס ובניית אורח חיים מאוזן ורגוע באמצעות NLP ודמיון מודרך. הרבה נשים מגיעות אליי מספרות שהן על אוטומט. יש שלב בחיים שכולם רוצים מאיתנו הכל, הילדים, הזוגיות, החברות, ההורים שמתבגרים, העבודה, כל המעגלים מסתנכרנים לבקש מאיתנו את הכל. ואנחנו עם עצמנו, מה קורה איתנו? ונשים מדווחות שהן על אוטומט, פשוט עושות הכל, אבל מזניחות את עצמן, הסטרס עולה, יש מנגנוני פיצוי, אכילת יתר, קניות יתר, לא ישנים טוב, חשיבה ביקורתית, ומתחילים להרגיש אם זה לא טוב. זה פוגע ממש בבריאות. מה קורה איתי? אנחנו עוצרות, מבררות את הסיבה לסטרס הזה, ומטפלות בזה ביחד, ברכות, ברגישות ובעדינות. אני מקשיבה, מכילה, לא שיפוטית, מקבלת. ואז מגיעה הקלה, פחות סטרס, אכילה מאוזנת, שינה טובה יותר, ותחושה פנימית שמאפשרת לנשום ולחיות בקלות ובטבעיות. אז אם משהו בזה מדבר אלייך, בואי, נתחיל תהליך, ותזכי לחיים הרבה יותר מאושרים ובריאים.